שלום. יכולה לעזור? האמת היא שאני מחפש את יותם. אלי. הייתי אומר אותך. אז אתה מתחתן? האמת שהיא לא רוצה. יש שם סיפור שלה, מזוב. שני אלה מילדות אף פעם לא הצלחתי להבין את הקשר ביניהם. לצערי זאת פגיעה מאוד מאוד קשה. שלא תתקל במשפחה. הדבר האחרון שהם צריכים זה לראות אותך. אני יכול לעזור לך איך? אני לא צריכה ממך כלום, אני לא מכירה אותך, אוקיי? פשוט תעוף מפה. אבא שלך נפטר כבר לפני יותר מחודש. למה הגעת רק עכשיו? אחד, יותם נכנס הביתה בהיסטריה. אלי התחבא בחדר, הפנים שלו היו מלאות בדם. חסך ונסע, נסע לחו"ל. הייתי שוכבת לידו על מזרן, מדברת אליו שעות. סתם. ביתי, ביתי. את רוצה שאני אשאר פה? במצב מאוד רגיש. מדבר. אבל את צריכה לחשוב על מידת המעורבות שלך. מצב הרוח. חלום נשבר. אך קצת של שמש פתאום זהב קורא דימה איתו פנים. נשאר. אין לך מושג מי אני. ביתי, ביתי.